נראה שהמסעות של ספר שמות הם באמת תזוזות אולי במרחק מאוד קטן, אבל המרחק הרוחני שעוברת מערכת הנשמות, במיוחד באופן שהיא כונסת את עצמה בפעם הראשונה, להיות מסוגלת להקנות דירה בתחתונים לבורא, להקנות דירה בתחתונים לאלוהות. זאת אומרת, יש לנו אפשרויות שהן בתוך הפרטים, שהן בתוך האהבות, שהם תהליכים של הכנה מצד העליון. זאת אומרת, פעולות שנעשות של הורדה למצב מצרים, הענות לקריאה, להכרה שנולדת שם, והכשרה דרך חציית הים. זאת אומרת, הכנה של המערכת גם על ידי צמצומים, המתות וגילויים, התגלויות, נכון יותר. והנה אנחנו מגיעים אחרי שנסגרת שובבים, כלומר נסגר במם סתומה, כלומר בעיבור ובתהליך, אפשר לומר, שמאפשר התהוות, כן? את היותם היותן של נשמות בכושר של בכשירות או בסגולה של נעשה. זאת אומרת, כאילו ההליכה, הקיום האנושי עד הרגע הזה, עד פרשת תרומה מהקריאה שלה, עדיין לא מצא את המימוש שלו. כלומר, הרגע הזה של ההוראה, של לקחת תרומה, של איך ליצור, איך לברוא בעצם מרחב שהוא אנושי, רוחני, והוא יכול להיות בקביעות דירה לעליון בתחתונים, זה קורה בפרשה הזו. זאת אומרת, לכן הביטוי הזה, כן, ועשו לי מקדש, כלומר, יש בכם, ניתן בכם, את כל האפשרויות לזהות את הקודש, ועכשיו, אם תרימו את הקיום שלכם לדרגה כזו, שאפשר יהיה לכנות את זה משכן, אז שכנתי בתוכם, בתוך המם סתומה הזו. זאת אומרת, שקדושה אומרת שזה צורה של התהוות, היא צורה דינמית. בתוך, אם אתה מזהה קדושה, קדושה מזוהה על ידי ההכרה הזו שניתנה לנו על כל אפשרויות הגילוי של עצמה וגלגוליה ותיקוניה כדי להגיע לרגע הזה, שבו היא עוברת התהוות כזו שמכינה אותה להיות המקום הזה, המרחב הזה. לא רק המרחב הזה, אלא גם אם שנה את המרחב הפיזי למרחב רוחני, ואת הזמן הפיזי לזמן רוחני. אוקיי? באופנים שבהם היא לפחות מקבלת הוראות או עצות איך לעשות את זה. אז העצה הראשונה, דבר על בני ישראל, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו, תיקחו את תרומתי. כלומר, מה שנדרש זה הלב או ההרגשה או הרצון כפי שהוא נברא, כשהוא מורם, זאת אומרת שהוא מגיע לרמה, או כשהוא משתמש נכון בתרומה, אז יש לנו, זה תורת
תורת ההתהוות, כי זה תורת מם, 40 יום של העלייה להר סיני, 40 השנה של ההליכה במדבר. זאת אומרת, כל התרומה היא בעצם צורה של תורה, של התהוות מתמדת ביחס לעליון, בכל רצון שעולה, איך אפשר להפוך אותו, מאיזה חומרים, באיזה יחסים, חומרים, אני מתכוונת, חומרים נפשיים, חומרים של עבודה, באיזה יחסים החומרים האלה צריכים לעמוד, באיזה כוונה הם צריכים לעמוד, כדי שבכל פעם מחדש הם יהוו אפשרות של העליון להיות בתחתונים, להתפשט, להתגלות בתכונות. זאת אומרת, אין מידה אחת קבועה. אנחנו בדרך כלל כשאנחנו מדברים על הגוף המתווך שבין האלוהות לבין ישראל או לבין הנשמות, אנחנו מדברים על עץ החיים או על עץ הספירות. והוא נראה לנו תמיד כמו מידות קבועות. אבל אנחנו רואים שהמשכן, שהדיבור שלו הבנייה שלו, העשייה שלו, היצירה שלו, בכל הרמות, הם בעצם בהשתנות מתמדת. זאת אומרת, כמו המשכן, הוא מוקם, הוא מתפרק, הוא נוסע. ואז הוא חונה, הוא מוקם, ובכל פעם שהוא מוקם, זאת אומרת, בכל חנייה שזה מצב, הוא מוקם מחדש, והפרמטרים או המרכיבים משתנים. Okay. אז תיקחו את תרומתי, זאת אומרת, את כל מה שניתן לכם עד עכשיו, במיוחד בפרשות האלה של העדות, של החוקים ושל המשפטים, זאת אומרת, של ההתגלות, של מתן הציווי הזה, של אנוכי ולא תעשה, של הגילוי על מה הופקד, גם בכל אחת ואחת, זאת אומרת, בוא נאמר, בכל אחד ואחד מהנציגים של האנושות, שזה נשמה, חלק אלוקה ממעל, ועכשיו התחתונים יכולים להיענות. איך הם יכולים להיענות? איך הם יכולים להרים את זה? Okay. אז גם מתוך המסע אנחנו מבינים שהעיקר של המשכן הוא נשיאת הפכים. זאת אומרת, כבר, זה לא חשוב אם אנחנו עברנו את זה, אבל אנחנו יכולים לשמוע אפילו ברגע של ההתגלות על הר סיני, הרתיעה לאחור, הרצון הזה של הנשמה לנסוק לשורשה, המלאכים שעוצרים ומחזירים את זה חזרה אל הגוף, אל התחתון. זאת אומרת, מה שבונה את המערכת הזו של המשכן, זה מצד אחד הכיסוף, ומצד שני ההרגשה של המרחק. זאת אומרת, ההרגשה של המרחק. המרחק, כל פעם המרחק שלי מהבורא. ועם זאת, גם ברגע של הגילוי, המקום הזה שהגוף לא יכול, או הרצון לקבל, כפי שהוא מתגלם בגוף, לא יכול להחזיק את זה, ועם זאת, משהו מחזיר את זה אליו. זה כל התנועה הזו של רצו ושוב, היא גם במבנה של המשכן, וגם בעצם במה שהוא מחזיק. כאילו הבריח התיכון הזה, שמחזיק את הקרשים, הוא בעצם הכוח הזה שמחזיק את ההפכים במקום אחד. ונשיאת הפכים היא מעל הטבע של רצון לקבל, היא מעל,
מעל הטבע או תפיסת המציאות כפי שאנחנו מכירים אותה. אז יש משהו שהוא מעל הטבע במרחב הזה במהותו. לכן, למשל, הרבה ממה שאנחנו מכירים או קוראים, מה שמאכלס, בוא נאמר, תהליכים שיאכלסו את את המרחב הזה, כמו מה שנקרא המיטה, שזה ארון הקודש. למה זה נקרא מיטה? משום שזה מקום הזיווג, זה מקום המפגש, זה המקום המוצנע ביותר של מערכת היחסים הפנימי ביותר. Okay? יש עליו, יש איזה מין רבדים של דבר שמלביש דבר או שמלביש דבר. עכשיו אנחנו, זאת אומרת, אז יש לנו מחוץ לארון הקודש והקרובים שעליו את השולחן ואת המנורה, כלומר, גם את האופן שבו אנחנו שולחים ברכה, מקבלים ברכה, מקבלים את המגלים לאבד, לברר את המזון הרוחני שמקבלים כמן. זאת אומרת, אוקיי, זה מה שזרע גד. זאת אומרת, מה שמגיע מעולם הצילות כדי להחיות השפע הזה שמחיה את היכולת לבנות כל פעם מחדש את המרחב הזה. המנורה שהיא האופן שמדגיש את נסיעת ההפכים בתוך המבנה של הנשמה, בתוך המבנה של האדם עצמו ונשמתו. איך הרצון לקבל הזה שהוא הופכי מוחלט לבורא, מאיר ומצליח גם מצד אחד לשאת חן וגם לגרום נחת רוח, כך שהחומר, בתוך החומר של המקשה האחת הזו, שגם עשוי גביע כפתור ופרח, זאת אומרת משהו שהוא סוגר, מקופתר, רחוס ופורח, זאת אומרת משהו שמושך ומחזיק, או משהו שפורח, זאת אומרת עולה כלפי מעלה. אז כמעט בכל המבנה והמבנה הפנימי של גם של המשכן, שהוא מצד אחד מקום שבו הבורא ממשכן חלק מעצמו, את שכינתו, זה שכינה בתחתונים, ומצד שני מה שהאדם מרגיש מצידו זה משכני אחריך ערוצה. זאת אומרת, גם בשם עצמו של כל המרחב, גם באופנים שהוא מורכב מאלבשה על אלבשה על אלבשה, אוקיי? תהליך, יכולת הרגשה, שהמרחב הזה בזמן שהוא יוצר, מאפשר את הצורה הניסית של נסיעת ההפכים. Okay. אז אפילו זה מתבטא בצורה של הפרוכת, למשל המסך הראשון שיש בין הקודש, בין החצר לקודש, ואחר כך יש עוד פרוכת בין הקודש לקודש הקודשים. שאנחנו יכולים לראות שזה מעשייה ליצירה, לבריאה ולהצילות, החלק הפנימי ביותר, שהוא מכוסה, כן? בכפורת. שבאמת זה, כשאתה נכנס אל הפנימיות הגדולה ביותר, אז זה מכפר עליך. אז זה גם מחזיק את החלקים הגשמיים ואת החלקים הרוחניים בקשרים אפשריים. ומה שמסמל כבר מהכניסה את הקשרים האפשריים, זה הקרשים. זאת אומרת,
הקרשים, שזה איך השקר של תפיסת המציאות הגשמית הופכת להיות ביחס נכון, בכוונה נכונה, במרחב הזה הופכת להיות הקשר, אפשרות הקשר. Okay? אז אנחנו לאט לאט מבקשים מעצמנו את התפיסה, את ההבנה של התהליכים המתאפשרים, ושל, אפשר לומר, למה אנחנו נוסעים, למה הכוונה שלנו צריכה לשאת את עצמה. Okay. התחלתי לומר על הפרוכת, שהפרוכת הראשונה רקומה, כשאנחנו באים מבחוץ פנימה, רקומה, נאמר במדרשים, משני צדדיה אותו דבר, אריה ואריה. אבל הפרוכת הפנימית עשויה שצד אחד שונה מהצד הפנימי. זאת אומרת, אחד רקום, אחד שזור, והדימויים הם שונים והם מוחזקים במקום, כאילו על רובד אחד. זה שוב, ההפכים שמוחזקים בדרך ניסית כמעט כמו הלוחות. שחריטת האותיות שלהם הייתה מצד אל צד, זאת אומרת שכל אות החזיקה את עצמה באוויר. Okay? אז זה אחד הדברים שאנחנו ככה צריכים לקחת בחשבון בצורת בכוונה שלנו, במידה רבה לנסות להחדיר את זה לסדר העבודה, כי אפשר להבין שבעצם המבנה הזה של המרחב נעשה או מתבקש מאיתנו בכל פעם לבנות, לעשות, ליצור ולברוא את המרחב הזה על ידי סדר העבודה. Okay. משום שסדר העבודה זה מה שבא מתחתונו. מה שבא מעליון זה השלמה, זה תרומתי. וזה החוק של המשכן. הכוונה והסדר הנכון שהולך מהחיצוניות ומכניע את החיצוניות להיות הלבוש של הרבדים הפנימיים, על זה מתגלה תרומת העליון. כן? עכשיו, okay. זה אפילו מבחינת ההרגש, שגם אם עמדתי מבחוץ, מה שנקרא במקום הקרשים, בהיקף, וכל מה שהרגשתי זה את הבכי על המרחק, והצלחתי להיכנס, ואני כבר בשמחה על השראת שכינתו בי, זאת אומרת, במרחב שהוא תרם לי, ואני הצלחתי לזהות את הקדושה שבזה, ולעשות לזה משכן, עדיין אותו הבכי על המרחק נשאר איתי גם בפנים. Okay. על זה יש פסוק שנאמר, שנותן לנו איזושהי הרגשה של זה, שנקרא, צמאה לך נפשי, כן בקודש ראיתיך. גם שאני בחוץ, בעולם השקר, ואני עדיין, אבל מתוך כוונה, אני קורא ובוכה להיכנס פנימה, גם שנכנסתי פנימה, עדיין נשארת אותה תחושת געגוע, כמו הפרוכת הפנימית, על שני צדדיה. אז כמו שאנחנו מבינים, באמת הקודש הקודשים הזה של המיטה, של השולחן, של הכיסא, שבעצם מועלה בזוהר שוב, כדי לתת לנו את ההרגשה שבכל דור ודור, בכל זמן, בלי שום קשר למיקום בחלל גשמי.
הסיפור של של מלכים בית של האישה השונמית. זאת אומרת, הזיהוי שלה של האיש הקדוש. זאת אומרת, מה זה איש קדוש? במקרה הזה אלישה. מזוהה על ידי האישה הגדולה השונמית. זאת אומרת, גדלות, זאת אומרת, הלב שלה שנפתח בגעגוע לחסד, לחסדים, מסוגל לזהות איכן השכינה השורה. ובמקום שהיא שורה, ויש הכרה אנושית שמזהה את זה, זה נקרא קודש. ולכן פונה השונמית אל האישה הגדולה, אל אישה, כדי לבנות מרחב של משכן, עליית קיר, זאת אומרת, זה, עליית קיר זה כמו תרומה, זה כמו לעלות את השכינה. איך מעלה, שנקראת קיר? כי הקיר, במובן הזה של, שלא יהיה ריק ביני לבין החלק הזה, לבין החלק אלוקה ממעל. אז נבנה עליית קיר, ובתוכה את האפשרות הזו של מיטה, של כיסא, של שולחן ומנורה. זאת אומרת, זה מעבר לעניין הזה שהנה התכונות, האפשרויות, הכוונות האלה חוזרות. המיקום שזה מחוץ להוראה למשה, או להוראה לבני ישראל בזמן מסוים, חוצה את הזמן, מפרקת את הזמן, ואומרת, בכל רגע נתון. בכל רגע נתון, זו הפעולה שמתבקשת מאיתנו, בני האדם, לבנות בעצמנו, בליבנו, את המרחב הזה. וההבטחה היא, שאם אנחנו נזהה את הקודש, ושכנתי בתוכם. אז יש רק תשומת לב לעוד נקודה, זה שברוב הציוויים של ועשית השולחן, ועשית את הקרשים, והציווי הוא ועשית כמשה, כן? אבל כשאנחנו מדברים על אהרון, על ארון לוחות הברית, שארון הוא תמיד המלכות, כתוב ועשו. זאת אומרת, ועשו, כמו ועשו לי מקדש, הנקודה הזו של ועשו חוזרת בעניין של הארון. ואנחנו צריכים לראות שהארון גם כן מכיל את מי החיצון ביותר. עכשיו הם כבר אמנם לא קרשים, אבל הם עצים. זאת אומרת, ועשו לי, ועשו ארון עצי שיטים. אוקיי? ממה שהיה קרש חוזר, כאילו מקבל את החיות שלו, חוזר לשורשו. מה היא כל ההליכה שלנו מחיצוניות לפנימיות? היא בעצם חזרה אל השורש. אז אותו קרש היה בהיקף החיצוני, חוזר לשורשו ונעשה עץ. זאת אומרת, מקבל את חיותו ומקבל את תפקידו של החיבור, כי אמרנו שקודם הקרש הוא גם קשר, אבל עכשיו הוא נעשה קשר חי. העץ שמחבר בין שורשים עליונים, כמו העץ הרוחני ששורשיו למעלה, אל אותם התפשטויות של איך השורש העליון מקבל דירה בתחתונים, בתוך האדמה. Okay. על ידי מי? על ידי המלכות שנקראת ארון, כלומר, כי מרחב, מה זה ארון? ארון זה מרחב שמירה, מרחב שמירת הברית. אחד הדברים שאנחנו חוזרים, זה שבעצם בארון
אנחנו מוצאים חצי. זאת אומרת, המידות הן תמיד, זה המאתיים וחצי אורכו, והמה וחצי, זאת אומרת, החצי אומר לנו, הבעל שם טוב זה שבירת הלב. החצי בתוך הקבלה אומר בעצם צמצום ב', זאת אומרת, שיתוף מידת הדין ומידת הרחמים. זאת אומרת, תמיד הזיכרון הזה שיש שלם ויש חצי. וזה מתבטא בעיקר בארון. החצי הזה שהאדם צריך להביא כל מה אשר בידו ובכוחו לעשות, שהוא החצי שלו, שמזה יכול להיות שלם. אז זה אותו מקום שאנחנו באמת מגיעים איתו עכשיו אל הנקודה של הזמן. מדוע תמיד פרשת תרומה קורית ביחס לאדר, משנכנס אדר, נכנסת פרשת תרומה. משום שבאדר, גם האפשרות שבאמת נגיעת השורש העליון בענף התחתון, כדי בקביעות, שזה כאילו משתרש בתחתונים, שהקדושה יכולה להשתרש בתחתונים על פעולו, על פי פעולות הנברא, קשורה לפורים כגמר תיקון, לפור האפשרי. מתוך הגדילה של אדר, של כל החסרונות, פורים הוא בעצם גמר תיקון במובן הזה שהוא מאחד שני הפכים, הוא נשיאת שני הפכים, משום שזה תיקון הגופים, זה תיקון הרצונות, ביחס לרוחניות, זאת אומרת שזה השלמות של רוחניות שמתפשטת עד נקודת העולם הזה, עד נקודה, מה שנקרא, נקודת האמצעית. אז לכן הקמת המרחב הזה בכל פעם בהתהוות מחדש מאפשרת בסופו של דבר את הפורים. Okay. אם בני האדם שומעים את הקריאה ומזהים את הקדושה. זאת אומרת, לזהות קדושה יש בזה נקודה מאוד מאוד עדינה, אוקיי? וגם היא מאוד חמקמקה. המקום שבו אתה גם מזהה קריאה ורצון של עליון להתפשט, זאת אומרת, להתגלות בתכונותיו, בשמותיו, בפעולותיו. אם זה נעשה על הברית, בוודאי בגמר תיקון, זה חייב להיות במערכת של כוונות משותפת. משום שאנחנו רואים שאין משכן, אין מרחב כזה, אין מרחב אפשרי לעליון לשכון באופן קבוע בתחתונים, אלא אם כן יש קבוצת נשמות שמסוגלת לייצר מרחב כזה. זאת אומרת, הכלל של האחדות הזו, של ועשו, שהברית נעשית באמצעות האחדות, או הקשר, או הערבות בין הנשמות. Okay. במיוחד כמו שאנחנו רואים את זה בפורים. כי האפשרות שפורים יקרה, זה ההתקבצות הזו של הצום, אם תרצו, של התענית, של התפילה המשותפת. שהיא תיקון הרצונות, תיקון הגופים. זה מה שהאדר, האדרת הזו, נושאת בתוכה. תיקון הפכים של הגוף, של
בהמיות עם הרוחניות, עם הנשמה. אז זו ההצעה של המשכן, של המרחב הזה, של עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. לפחות רוצה לקרוא שוב את את הקריאה של בעל הסולם אלינו בפרשה הזו. אני פרשת רומה, הוא קורא למאמר שכינת בתחתונים. ועשו לי מקדש, פירוש כל העניין של ועשו לי מקדש, הוא עניין שכינת בתחתונים. הצורך של דירה, כמו שכתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. דהיינו, כי בחר הוויה בציון, איבה למושב לו. כלומר, עניין הכיסא. והשאלה שעולה, היא שאלה טבעית על רוחניות. איזה בית אשר תבנו לי, ואיזה מקום מנוחתי. זאת אומרת, המרחב הזה צריך להיות ברור לנו שהוא יכול להיות רק עניין של לב, הרגשה ותודעה. שזה הגוף של נשמה, שהיא הדירה, הבית. צריכים לדעת שהמרחב הזה הוא מעט כל איש אשר ידבנו ליבו לשמוע. כלומר, לעבוד, להעלות, להעלות, להרים את המלכות שלו לבינה כדי לשמוע את מה? לאהבה, את הוויה בכל לב ונפש. בלתי להוויה לבדו. ואיך אפשר? רק מאהבת לרעך כמוך. כי זו ההגדרה של האני שמסוגל באופן משותף לבנות כזה מרחב. צריכים לדעת שהוא מעט כל איש אשר ידבנו ליבו לשמוע לאהבה את הוויה בכל לב הנפש, בלתי להוויה לבדו, בלי שום פנייה. וזה אולי צריך ללמוד לשמוע את המשפט הבא. ואותם הרגעים אשר ליבו של אדם במדרגה זו נקרא ליבו היכל הוויה, היכל להוויה לי, ושוכן בקרבו. כמו שכתוב, על משכבי בלילות ביקשתי את שאהבה נפשי. ביקשתיו ולא מצאתיו. ופרש הזוהר דלה ארכי להזדווגה בי אלא בהיכלי, שאין האורך שלו, אין דרכו בזיווג, בזיווג דעקה, כמו שאנחנו יודעים, אלא בהיכלו, אלא במערכת הנשמות שנקראת שכינתו. אז אותם הרגעים אשר ליבו של אדם במדרגה זו, ונקרא ליבו היכל ההוויה, ושוכן בקרבו, וכיוון שמטהר את ליבו מעבודות זרות, והורג את הכלב הרע צועק הב-הב, מיד באותו רגע נגמרת צורת המקדש, וההוויה שוכן בו. וזה שאנו מתפללים תמיד לשם ייחוד הוויה, ליחוד קודש בריחו ושכינתי. והוא עניין השירות והתשבחות שביצירה. שעל ידם, שזה אומר איך הוא עובר מעשייה שהוא סדר האמונה, להאמין שמשהו הביא אותי, שמשהו קורא אותי.
שאני מאיר את עצמי על משכבי, מאיר את ליבי, כדי לשמוע, כדי להגיע לזה שאני לא מסוגל להרגיש, לרצות להרגיש ולרצות ולדעת שמישהו רוצה לברוא בי או לחקוק בי את היכולת להרגיש. אני מגיע ליצירה של ששם על ידי השירות, זאת אומרת החסרונות וההבחנות, שזה התשבחות, שעל ידם מכיר שאני הוויה קודם החטא ולאחר החטא. כמו שנאמר, השוכן איתם בתוך טומאתם, שפירושו, לא זז השכינה מכותל מערבי של בית המקדש, אלא בגלות. ולכן הוא נותן שיר ראייה ושבח, הבחנה בזה, ליוצר אור מתוך החושך. הוא מזמר העריצים את כל השליטה של רצונות לקבל, כי הסיטרא אחרא נכנעת מאוד, בראותה ששפחה מכבדת הבית למשכן גבירתה. והאלילים כליל יחלופו, והתבוננת על מקומו ואיננו, כי אין רשע ואין רשע. וקורא בפיו הפסוק, וזה לך האות, וכולי, בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה.